עזוב את הדגל. הלו! הלו, אדוני! עורב! היי! אנרכיסט! הלו! עזוב את הדגל, בכלל. אני בשוק. עורב! עורב, מה? אני בהלם. אני בשוק. יו, איזה אגרסיבי. יו. זה הדגל שלי. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים. יו. בואי, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. יו, אני בהלם. טוב שזה... יו. קראת את המגן דוד. כמה אתה יכול לסחוב בפה שלך? לך מפה. איפה יקרב את זה? זה חכם. הוא לוקח רק את החוטים. חצוף. את החתיכה הגדולה. לא, נראה לי הוא רוצה רק את הפסים, את הפסים. יו, אני בהלם. לא את הפסים, הוא צריך את זה בשבילך. יו, בוא'נה, תקשיב, יש לך כוח? הוא הרג לי את הדגל. טוב, יאללה, לך, מספיק. לא, הוא לא מסתפק. וזה לא נופל לו מהמקור, את רואה? כמה יש לו בפה והוא רוצה עוד. כמו הממשלה שלנו. נקבה. חברי הכנסת, כמה שיש להם כסף רוצים עוד. לנו לא נותנים שום דבר.